ואנחנו אומרים עכשיו שלום בלילה טוב לדוקטור דן שפטן, שלום לך, דוקטור שפטן. ראש המרכז לחקר הביטחון הלאומי באוניברסיטת חיפה. מה המשמעות של המהלך הזה שאנחנו שומעים דיווח לגבי כוונה לקיים אותו, כמובן, אותה נסיגה אפשרית מדרום סוריה? זה צעד קטן והמשמעות שלו מוגבלת, אבל הוא מסמן דבר מאוד מאוד רציני. אתה רואה כאן את הפירות של הנחישות הצבאית וגם של המיומנות המדינית של ישראל. קודם כל אנחנו הוכחנו בסוריה שאנחנו לא נשלים, ואנחנו אפילו מוכנים להסתכן במלחמה כדי לא להשלים עם ההתבססות של איראן בסוריה. ושנית, המגעים עם ברית עם סוריה לגבי מה שקורה שם הם בדרג הגבוה ביותר, ומתוך הבנה שבעצם בין רוסיה לבין ישראל יש יכולת להשיג הסדר שמבוסס על המתכון הבא. הסורים רוצים יותר מכל דבר אחר לקיים את משטר אסד, ואנחנו יכולים מאוד לפגוע בו, אבל אין לנו אינטרס חיוני לפגוע בו. אנחנו רוצים מאוד למנוע את ההתבססות של איראן בסוריה, והרוסים מבחינתם זה לא אינטרס חיוני כדי למנוע את הפעולות שלנו. כך שבעצם אנחנו לא נפגע באינטרס החיוני שלהם, והם יאפשרו לפחות בינתיים את האינטרס החיוני. עכשיו, העובדה שאנחנו מדברים בעצם על שני גופים, כלומר, גם איראן וגם חיזבאללה של ישראל, יש חשבון איתם שנוגע גם לגבי זירות אחרות. איראן לגבי סיפור הגרעין, וחיזבאללה כמובן למה שמתרחש בלבנון. האם המהלך הזה מעביר מסר גם למקומות האלה? כן, בהחלט, משום שהסכנה מבחינת ישראל היא מלחמה בצפון. הרי הסיבה שחיזבאללה לא תוקף את ישראל, זה שאם הוא יתקוף את ישראל, תחרב לבנון. ואם תחרב לבנון, יובד לאיראן המאחז באגן המזרחי של הים התיכון. כך שמול ישראל למול חיזבאללה יש לנו מענה. אבל אם האיראנים יתבססו בסוריה, יהיה להם כוח כזה לפגוע במדינת ישראל, שתהיה מלחמה שמבחינת ישראל תהיה בלתי נסבלת. ולכן צריך לראות את הדבר הזה כמכלול אחד. ואם אתה מונע מאיראן להתבסס בסוריה, היכולת של חיזבאללה לבדו לגרום לישראל נזק שאין לישראל מענה עליו, מאוד מאוד קטנה. כך שיש קשר בין הדברים, יש גם קשר עם רצועת עזה. לפי דעתי מה שעשה הג'יהאד האיסלאמי, היה ניסיון להסיט את תשומת הלב. כל שאלת עזה היא הערת שוליים, וטוב עשתה ישראל, אני חושב עכשיו, שהניחה לעניין הזה, יש הזדמנות להרוג את מי שצריך בזמן הנכון יותר מאוחר. כרגע צריך להתמקד גם בקשר עם הרוסים, גם בביקור של ראש הממשלה באירופה בשבוע הבא, והנושא של איראן הוא בעל חשיבות לאין שיעור יותר גדולה מאשר הנושא של עזה. כן, יש מי שמסתכל על התהליך הזה היום, על ראשיתו של התהליך הזה היום, ואומר מדובר כאן בהצלחה מאוד מאוד גדולה של הפעלת כוח צבאי אל מול המהלכים המדיניים, מול הרוסים, אבל במבט כולל על מה שהתרחש בסוריה בשנים האחרונות, האם העמדה הישראלית שהשאירה את העניין הזה, גם ברמת ההצהרה וגם ברמת המעשה ברוב המקרים, כלומר אנחנו לא מתערבים במה שמתרחש שם, האם זה היה מהלך נכון מבחינתה של אני ישראל? אני יודע שיש על זה מחלוקת, אבל היום הרבה פחות מאשר היה בעבר. לו ישראל הייתה מתערבת בסוריה, אני חושב שזו הייתה טעות יסודית ועמוקה. אנחנו כבר למדנו בלבנון ב-1982 עד כמה אבילי כל הניסיון להכתיב את המשטרים ומה תהיה התוצאה הסופית. קודם כל היה לנו 7 שנים של שקט, הרגו אחד את השני הרדיקלים מפה והרדיקלים משם, כן. וישראל יצאה מזה יבשה, וישראל נבנתה במשך 7 שנים וכוחה גבר. למשל, היכולת של ישראל לטפל בסוג האיומים שחיזבאללה ויהיה איראן מציג, גבר באופן דרמטי בשבע השנים האחרונות. שנית, יש כאן סיפורים שהרבה מעבר לישראל וסוריה. יש כאן עניין של רוסיה. האם אתה רוצה להיכנס לאימות עם רוסיה? אל תשכח שעד לזמן האחרון היה לנו את אובמה, וכל ניסיון של ישראל לעשות משהו היה נתקל באדם כן. שלא הבין את המזרח התיכון ופעל כמעט תמיד בצורה מנוגדת לאינטרסים האמריקאים ולאינטרסים הישראלים. והיכולת הזאת, אתה אומר, לנהל מערכת יחסים מדינית תקינה גם מול הרוסים וגם מול האמריקאים, במקרה הזה, אם הזכרת קודם את אובמה, היא בהחלט מהלך נכון. אני רוצה להודות לך מאוד, דוקטור דן שפטן, שבאת אלינו. תודה רבה לך.